מכבי אלקטרה תל אביב הייתה השבוע חלק מהקרנת הבכורה של סרט תיעודי מרגש על הזכייה הראשונה של הקבוצה בגביע אירופה. 77-78 על המפה נקרא סרטו של דני מנקין שאסף חומרי ארכיון ייחודיים על הקבוצה ששינתה את הספורט בישראל. כשאני רואה את התמונה בכניסה, אני וטל מרימים את הגביע, אמרתי, מי חשב שהתמונה הזאת תיכנס להיסטוריה בכלל? מעבר לזה שרצנו עם הגביע, לא האמנו, אבל דברים יפים קורים, ומי שחסר לי באירוע הזה זה רלף קליין, כי כולנו בנים של רלף קליין, ובזכות רלף קליין זכינו בגביע הראשון ועוד הרבה הרבה הישגים. מה שבאמת למדתי מהתחום של הכדורסל זה שמאמן הוא כמו במאי, ממש כמו במאי, אתה יודע, אני רואה את זה על בלט, על גרשון, על גודס, ולכן כשמיקי מספר על זה שרלף חסר והוא חסר לכולנו, באיזשהו מקום אני מרגיש שאת הסרט הזה ביים לפני כמעט 40 שנה רלף, ויצא לי להשלים את העבודה שלו, לפחות מבחינת במאי של סרט, אבל זה סרט שלו. בין גיבורי הסרט ראינו את רלף קליין זיכרונו לברכה, המאמן המיתולוגי שזכה עם הקבוצה לראשונה בתואר. רלף שנפטר בשביעי לשמיני היה חסר לאנשים רבים באולם. לרלף היה תחושות של המשחק שהיו עושות את השחקנים יותר טובים, כאילו האמינו בזה שרלף יעשה משהו או יחבר משהו שיעשה את הקבוצה יותר טובה. אין הסברים, אין לזה הסברים. אם תראה את האהבה בין האנשים היום, אז תבין מה זה היה. היה שם שילוב של הכל, הנחשוניות, הרצון לנצח, שהיה מורכב גם העובדה שלא נתנו לנו לחצות את מסך הברזל ולהגיע לרוסיה ושהרוסים יגיעו לישראל. זה היה הצטברות של כל הגורמים האלה. כל ותיקי הקבוצה הגיעו להקרנת הבכורה יחד עם שחקני הקבוצה הנוכחית. הוותיקים סיימו לשחק בשנות ה-70 ותחילת ה-80. הם פרשו כבר מזמן, אבל עדיין עוצרים אותם ברחובות ויודעים שהם אלה שהניחו את היסודות לשושלת שנקראת מכבי תל אביב. It's unbelievable. It's something that I'm puzzled with and bothered with all the time because it was like almost 40 years ago and still when we go out into the streets wherever we go out to the public people respond to us like we're still playing. הם יצרו את הבסיס לקבוצה, הם למעשה ביססו את השם של מכבי באירופה. לכל משהו טוב יש בסיס בלתי נשכח, אז אני חושב שלהם מגיע את הכבוד. מיקי ברקוביץ' וטל ברודי וכל החבר'ה האלה, זה היו תמיד מודל לחיקוי. שאני אחרי זה התפטרתי כשחקן, אני הסתכלתי על מיקי ברקוביץ', זה היה מודל לחיקוי, מה לעשות? אני ידעתי שכל תוצאה שלנו ביום חמישי בערב משפיע על המצב רוח של עם ישראל בשישי שבת. 77-78 על המפה יוקרן בתחילת חודש יוני בערוץ 8. סרט תיעודי מרגש שמצליח להראות איך כבר אז הונחו היסודות במועדון שמאז הפך להיות הקבוצה של המדינה. אנחנו מזמינים את כל האוהדים, צהוב כחול, יום שישי, שעות הבוקר, לבוא, להעביר איתנו נוסטלגיה, זיכרונות יפים, אורסטיס, ברקוביץ', עם כל הלב. בואו במוניכם. תראו את הגביע, תצלמו עם הגביע ותראו סרט יפה. היסטוריה של מועדון הכדורסל, מכבי תל אביב.